קרה לי מקרה לפני כמה שבועות. התקשרה ללקוחה וקבעה תור לתוספות. אז היא הגיעה בתור שלה, בחרנו לתוספות ל-170 גרם, סגרנו מחיר, וזהו, והתחלנו לעבוד. היא גם הגיעה עם תוספות שלה, שהורדתי לה, כאילו התוספות הישנות, ואז הרכבנו, עבדתי 5 שעות, וזהו, ואז הלקוחה אומרת, אני שכחתי כסף, אני ארד לאוטו, יש לי חלק באוטו וחלק בבנק, בקיצור. אמרתי בסדר, אף פעם לא היה לי מקרה שמישהי ירדה ולא חזרה. אז היא ירדה, וזהו, ומאז היא לא ראיתי אותה. היא לא שילמה לך בעצם? לא שילמה לי כלום, לא ענתה לי. אחרי שחיכיתי חצי שעה, הבנתי שזה כבר מיותר לחכות עוד, ואז התקשרתי אליה, אז היא פשוט לא ענתה. היא לא חסמה אותי, אבל גם לא ענתה, עד היום לא ענה. טוב, אולי אחרי הסרטון הזה יצא להם, מה את אומרת? אני מקווה.